פרשת בלק, תשפ"ג, לזכות עם ישראל, ציון במשפט תיפדה, במשפט צדק, ולהצלחת נתינת כוח ושמירת כל הרבנים ואנשי הציבור, הם ובני משפחותיהם, שעושים לטובת עם ישראל. ולעילוי נשמת רבנו חיים בן עטר, בעל אור החיים הקדוש, שיום פטירתו חל ביום שלישי הבא, בשבוע הבא, שכתב שאם היו בני אדם מרגישים במתיקות וערבות הטוב התורה, ולא יחשב בעיניהם מלוא עולם כסף וזהב למאומה, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם. אלו מילים יפות ומתוקות מדבש, שנזכה בעזרת השם להרגיש ולהעביר. תקציר פרשת חוקת. מואב ומנהיגו, בלק, מקבלים מודיעין איכותי מציפור מיוחדת, המזלת של ימי קדם, על התקרבותם של עם ישראל לאזורם. הם חוששים מעימות ומנסים לטפל בבעיה מולם עוד לפני שנוצרה, על ידי הקוסם המפורסם, בלעם המקלל והרשע הכרוני. הוא היה גם מעורב בעצת פרעה, אבל נתחכמה לו וכו'. שירותי בלעם לא קלים להשגה, אך לאחר משלחת, סירוב נבואי ראשון, עוד משלחת, והזרה חמורה לבלעם מהקדוש ברוך הוא, בלעם תאווה בעצה בכל זאת יוצא לדרך, עם ליווי של בת זוגו לחיים, האתון שלו. מרידתו לא עוברת בשתיקה, ומלאך השם חוסם את דרכם 3 פעמים. האתון רואה את המלאך, בלעם לא רואה, הוא מכה אותה. האתון פותחת את פיה על בלעם, בלעם מורשה לראות את המלאך שמזהיר אותו שוב. בלעם מגיע לאזור תצפית על עם ישראל, במות בעל, מכין 7 מזבחות עם קורבנות להצלחת קללותיו, ובמקום לקלל מברך. בלק נדהם מהתפנית הלא צפויה ומנסה שוב. הם עוברים למקום אחר, שדה צופים, תעקתו, שוב, 7 מזבחות וקורבנות, ושוב ברכה במקום כללה. בלק שונא גדול לישראל ומנסה פעם שלישית. לוקח אותו לראש הפאור, שוב 7 מזבחות וקורבנות, ושוב ברכות. בלק מתחרפן לגמרי, ואז בלעם מעצבן אותו עוד יותר, הוא מתנבא על אחרית הימים. דבר השם לטובת עם ישראל. הוא משאיר את בלק פעור פה בראש הפאור וחוזר לביתו. למרות הכישלונות שלהם, הם מנסים ניסיון נוסף להפיל את עם ישראל, זנות בשיטים עם בנות מואב, שלצערנו מצליחות לגרום להם לאבד את הראש ולעבוד עבודה זרה. נשיא השמעוני זמרי בן סלו זונה בפומבי עם נסיכת מדיין מול משה והעם, שמהתדהמה על החוצפה לא יודעים מה לעשות ורק בוכים מתסכול. ושוב מתחילה מגפת מוות בעם. פנחס, ברוך השם, מתעשת ופועל, משפד ומחסל אותם תוך כדי מעשה. המגפה נעצרת, מתו בה 24,000 איש. נקודה למחשבה. כללות שהופכות לברכות. מה אפשר ללמוד? מהאויב, טוב על עצמנו. תשובה בסוף. פתגם במושג מהפרשה. פתגם ראשון. המשפט האלמותי הזה מופיע בפרשה, עין טובה על עם ישראל. מה טובו אוהליך יעקב משכנותיך ישראל. פתגם שני, מות ישרים. זהו כינוי למוות טבעי שבא על אדם ישר הליכות ושבע ימים, ממילון אבן שושן. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה. א', ושני נעריו עמו. אדם חשוב היוצא לדרך צריך לפחות 2 אנשים לשמשו, וכגיבוי אחד לשני, על פי רש"י. ב', בלעם עשיר, קמצן וצר עין, עושר השמור לבעליו לרעתו. על הפסוק ויקום בלעם בבוקר, בלעם קם בבוקר להחזיר את שליחי בלק, או בכוונה להתמקח כדי להגדיל שכרו, כך כותב הרמב"ן, וכבודו, או, כך כותב אור החיים הקדוש, שלא יצטרך לתת להם ארוחת בוקר. עד כדי כך הוא קמצן. בלעם, למרות דרגתו הגבוהה, מבחינת יכולותיו הרוחניות והגשמיות, תראו כמה עלוב הוא. ולאן מביא אותו האגואיזם שלו. טיפים לשולחן שבת, קום לך איתם. מכאן למדים שבדרך שאדם רוצה ללך, בה מוליכין אותו. כך כותב הרמב"ן בשם מדרש רבה. טיפ שני, מי האנשים האלה עמך? לשון ביזיון והשפלה. כך כותבים הכלי יקר וגם אור החיים הקדוש. ובלשון ימינו, למה מי הם? אולי חשבנו שהמציאו את זה בדורנו, אבל מסתבר שזה נכתב לפני מעל ל3,300 שנה בתורה. תשובה לנקודה למחשבה, מה אפשר ללמוד מהאויב טוב על עצמנו? קודם כל שכללות יכולות להפוך לברכות.
עוד אפשר ללמוד מאויבינו, הרי קשה לעם ישראל לפרגן לעצמו ולראות את הטוב והחיובי שנמצאים בנו. תמיד כדאי ללמוד על אויבינו כדי להקדים אותם בתרופה למכתם, אבל אפשר גם ללמוד מאויבינו כדי להשתפר, להתחזק ולקבל פרופורציות בחיים. השקר של אויבינו מצביע לעתים על האמת שנסתרת מאיתנו, כי התרגלנו לעצמנו, וככה התרגלנו להתברך. הקדוש ברוך הוא מברך וימשיך לברך אותנו בעזרת השם, גם באופן ישיר וגם באופן עקיף. לסיום, שימו לב, מאוד מעניין, בפרשה יש המון נבואות נסתרות לימינו באחרית הימים, שבעזרת השם עם ישראל יתברך בגאולה עכשיו, בחסד וברחמים. שבת שלום ומבורך, רק בשורות טובות לעם ישראל.